עכשיו אנחנו לסיפור שמסעיר את הרשת. כוכב הישרדות, אמיר פחר, הוא מי שהייתה חברתו, אופל. אביה של אופל לא הסכים למערכת היחסים הזאת, וכך הוא כותב, בבית הוריי שחינכו אותי והקנו לי ערכים, אף פעם לא דיברו איתי או התריעו שלא אכנס לקשר שכזה, ואתם יודעים למה? כי בתקופת ילדותנו זה היה מובן מאליו. גם אני לא דיברתי עם ילדיי ולא התרעתי, מכיוון שהייתי בטוח שהמובן מאליו עדיין חי, שריר, בועט וקיים, זהו שלא. הילדים שלנו מופצצים במסרים של פלורליזם אחד, מן העבר השני עוברים שטיפת מוח שמרסקת את הזהות היהודית שלהם. פלורליזם הוא ערך נפלא, משמעו הכרה ולגיטימציה לכל תרבות, אבל לא ייתכן שלמען קבלת תרבות אחרת, נרסק את שלנו. דרור ענבר, אביה של אופל איתנו. דרור, שלום לך. שלום וברכה. מה הביא אותך לכתוב את הדברים האלה? האמת שמה שהביא אותי בהתחלה זה תגובה למה שאמיר כתב. זאת אומרת, אמיר כתב פוסט שבו הוא מפרסם וואטסאפ ששלחתי לבת שלי, עם מסר ששלחתי פרטי לה, ושבו הוא נפרד ממנה בגללי וכו' וכו' וכו'. אז הרגשתי צורך קודם כל להשיב ולספר את הסיפור של מה היה. במרכזו של הסיפור הזה צריך לומר בעצם דרור הגילוי תוך כדי הישרדות, שאמיר הוא בעצם מוסלמי שמנהל מערכת יחסים עם הבת היהודיה שלך, אתם יהודים, ואתה לא אוהב את הגילוי הזה, גם הבת שלך לא למעשה, גם ביתך לא אוהבת את זה. ביתי, הוא אמר לה בהתחלה שהוא חצי יהודי. זאת אומרת, ברגע שהיא גילתה את זה, היא ממש החליטה להיפרד ממנו, הוא אמר לה שאימא שלו יהודיה, היא מחלב, כל מיני סיפורים. וזה איכשהו שכנע אותה להמשיך ולהישאר. במשך הזמן היא כבר גילתה שלא. אבל היא הייתה כבר מאוהבת. זאת אומרת, זה לקח עוד איזה חודש או משהו כזה, היא הייתה מאוהבת. אני לכל אורך הדרך, מהרגע הראשון ידעתי שלא. שזה לא נכון, אני ניסיתי לשכנע אותה, זאת אומרת, לא הצלחתי, אבל לא ויתרתי. זאת אומרת, כל הזמן הייתי איתה בקשר, ואמרתי לה שהקשר הזה לא טוב, ושהוא לא מקובל עליי. כמובן שאני לא יכול דרך אחרת לפרוט. ואתה מבקש כאבא בעצם לכתוב את הדברים האלה, להעביר את המסר הזה, אבל נתקל בימים האחרונים בתגובות קשות מאוד בפייסבוק, שאומרים לך, אתה גזעני, כשאתה מבקש לעמוד על עיקרון, אני לא רוצה שהבת שלי תצא עם מוסלמי, ואני לא גזעני. כן. זהו, הסיפור הזה הוא בעצם העיקר פה, אני חושב. מצד אחד אתה רואה מיעוט, שאני רואה את זה לפי התגובות ולפי הפידבק שאני מקבל מהאנשים, רוב הציבור, וקיבלתי המון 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 פידבקים מהאנשים, של כל הכבוד, ומישהו צריך לומר את זה, ואנחנו פוחדים לומר את זה, ויש אווירה שמי שרק אומר מילים כאלה, הוא ישר נחשב כגזען וכו' וכו'. אנשים ממש מחזקים אותי. ומצד שני, אתה רואה את אלה שכביכול באים לייצג את הצד השני, נקרא לו, שהוא יותר... אותו פלורליזם שאתה מדבר עליו. כן, כן. מקללים אותי בכללות של נאצי וגזען ואנשי תקשורת שמגיבים בתוך הפוסט, אנשי תקשורת, עיתונאים שמנבלים את הפה בצורה כזאת. הם אומרים לך מה, איך אתה מעז לומר דברים כאלה כשאתה אומר, רגע, חבר'ה, זאת הבת שלי, זאת ההחלטה שלי, זאת האמירה שלי וזאת הבת שלי. כמובן, הם גם לא מנמקים, זאת אומרת, גזען, נקודה, סוף. אין נימוק, אין... בהתחלה לא ידעתי שזה הולך להיות כזה שיטפון, עניתי לחלק מהם, כמו שאני עונה אצלי, שאלתי, אוקיי, כתבת גזען, נמק, אני אענה לך, כי שום דבר. אחר כך הבנתי שזה כבר מיותר לענות אפילו, כי זה מנטרה שחוזרת על עצמה. זה חזק ממך, השטף לא מאפשר לך, אתה אומר, לנהל בעניין הזה איזשהו דיאלוג עם אותם אנשים. לא, לא, אני בחרתי מתוכם מעטים שעניתי להם, כי ראיתי שהם קצת יותר אינטליגנטים, הם מגיבים בצורה... יותר אנושית, מה שנקרא, אבל כל השאר הם פשוט, זה מפליא שאנשים שמצד אחד מדברים ומדברים על פלורליזם ועל ערכים ועל כל זה, הם אלה שהשאר לא הגיבו, לא היה מוות לערבים, לא היו כלום, שום דבר. אנשים כיבדו אותי, כיבדו את המילים שאני כתבתי והגיבו בהתאם, הגיבו מילים מאוד יפות. דווקא הצד השני התלהם בצורה בלתי רגילה, זה מאוד הפתיע אותי. מה שלמה שלא פעל במשפט? אופל כרגע בסדר גמור, היא בבית, היא מתאוששת, היא
היא תגיע לזוגיות חדשה בקרוב, אני מאמין. שיהיה בהצלחה. תודה. יש אבא שפוקח עין ושומר ודואג לה. תודה רבה לך, דרור, שבאת אלינו. תודה רבה.